אני אספר לכם סיפור מעניין שהיה אצל ידי טוב שלי. הוא משפיע, הוא רב חשוב, והוא סיפר לי, הגיע אליו באומן בראש השנה, הגיע אליו יהודי חסידי שהוא מצאצאי רבנו, זאת אומרת מהבנות של רבנו היה צאצאים, יש צאצאים עד היום. ואותו יהודי ישב עם הידיד שלי ואמר לו, אני רוצה לספר לך מה סיפור שהיה עם ידיד שלי. זאת אומרת הסיפור בעצם לא עם מישהו שהיה שם, הצאצא, הנכד של רבנו סיפר את זה לידיד שלי, את הסיפור הזה. הוא אומר, היה יהודי שלפני בערך 15 שנה חזר בתשובה, ואבא שלו, המשפחה המסורתית, אבל מסורתית לא יותר מזה, וכשהוא חזר בתשובה אבא אמר לו, תראה, מצא חן בעיני הדרך שלך, אני אעזור לך, אני אתמור בך, אבל אל תלחץ עליי, אני מכבד את הדרך שלך, אבל תכבד אתה, אל תשגע אותי. ואחד הדברים שהוא עזר לו, לפני כל ראש השנה, היה נותן לו, קונה לו את הכרטיס ואת כל הנסיעה, נותן לו את כל הנסיעה לאומן. לפני שנה, לא בראש השנה הזה, באלו לפני שנה, זאת אומרת לפני שנה וחודשיים, הבן בא כהרגלו בקודש לאבא לקראת הנסיעה לאומן. אבא אמר לו, בסדר, תמידים כסדרם, אני אעזור לך. הבן אמר לו, אבא, לא, השנה יש לי עוד בקשה. מה אתה רוצה? הוא אמר, אני רוצה שתבוא איתי. האבא אמר לו, אני מבוגר, זה לא בשבילי, קשה לי. אמר לו, הבן לא ויתר, אמר לו, אבא, אני איתך לכל דקה של הנסיעה, אני איתך, אני לא אעזוב אותך, אני דואג לך לכל, אני רוצה שפעם אחת אתה תבוא איתי. היה שם ויכוח, הבן היה עקשן, זכה. לקח את אבא שלו, זה היה ראש השנה תשפ"ב, לקח אותו לאומן. בזה, ברוך השם, היו באומן, חזרו, כסלב, חודש כסלב, זה בדיוק לפני שנה, אפילו פחות, זה עוד לא עבר שנה, 11 חודש, האבא נפטר. חודשיים אחרי שהוא היה אצל רבנו, נפטר האבא. בשבת של השבעה, האבא בא בחלום לבן. הוא אומר לו, אני אספר לך מה קרה איתי. הוא אומר לו, בדרך, עד שהגעתי לבית דין של מעלה, היה לא פשוט. עברתי איסורים גדולים עד שהגעתי לבית דין. כשהגעתי לבית דין היו מקטרגים, היה שם קטרוגים. איך זה? היה מקטרגים. אומר, אני רואה לא פשוט הולך פה בבית משפט, בבית דין. אומר, ופתאום, תוך כדי הדיון בדין שלו, אומר, פתאום נכנס מישהו לבית דין, תופס אותי ביד, אומר לבית דין, הוא שייך אליי ומוציא אותי החוצה ולוקח אותי אליו. אומר, וזה רבנו. רבנו לקח אותי אליו. אמר לו, אבא, אז מה, אתה עם רבנו? אמר לו, כן. אז אמר לו, ומה, כאילו, מה קורה שם? אומר, תראה, לא הכל אני יכול לספר לך, אבל רבנו מוסר שיעורי תורה. עכשיו, אני עוד מעט הולך, זה היה שבת, אני עוד מעט הולך לשמוע שיעור תורה מרבנו. אז הבן שאל את האבא, אמר לו, אבא, מה רבנו מלמד למעלה? ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות? אז אמר לו, לא. ליקוטי מוהר"ן וסיפורי מעשיות זה מה שאתם לומדים בעולם הזה. פה רבנו מלמד אותנו דברים אחרים לגמרי. אמר לו, מה הוא מלמד? מה הוא מלמד? הוא אמר, הוא מלמד סיפורי מעשיות, ממה שעובר על הדור הזה נעשה תורה וסיפורי מעשיות למעלה. הוא מלמד אותנו את התורה של מה שעובר על הדור הזה. אז הדור שלנו זה סיפורי מעשיות. כל אחד יש לו סיפור מעשה מכל הטלטולים, אבל מי יודע מה נעשה מכל הדברים האלה.